אריאל בולשטיין, ישראל היום, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. בוא נתחיל מהסייפה של אלירן, נתניהו כשליח של טראמפ לפוטין. הייתי מגדיר את זה קצת אחרת. גם פוטין יודע היום שטראמפ ונתניהו רואים את הבעיות של המזרח התיכון עין בעין. לכן כאשר נתניהו מגיע למוסקבה, הוא יודע שיש חזית משותפת ישראלית-אמריקאית, ולדבר עם נתניהו בנושא של איראן זה כמו לדבר עם טראמפ, במיוחד במצב שבו טראמפ כבול הרי בחקירות שמתנהלות כנגד אנשי הממשל שלו, ולכן כל פגישה עם הרוסים, כל פגישה ישירה כזו, כמעט ובלתי אפשרית היום. במקרה הזה, נתניהו הוא הפתרון. אז הוא הגשר בין המעצמות לצורך העניין. אני רוצה להראות לך תמונה מדהימה שהעלתה לחשבון הטוויטר שלה היום, טל שלב, הכתבת המדינית של וואלה. כל האנשים האלה עומדים עכשיו בתור כדי להצטלם נתניהו. זה קורה עכשיו בדאבוס, ואנחנו באמת, אריאל, מסכמים, עדיין לא מסכמים, כן, כי אנחנו לקראת פגישות גם בשבוע הבא, אבל תקופה מדינית באמת מדהימה מבחינת ישראל. קודם כל אומרים שתמונה אחת עדיפה על אלף מילים, זו התמונה. ואני חושב שמרבית הישראלים עדיין לא מסוגלים לקלוט שנתניהו אכן העלה אותנו לליגת העל של הפוליטיקה הבינלאומית. פוטין לעומת זאת מבין את זה. יפה. טוב. הזמנו אותך לדבר על עוד עניין, מאמר שלך היום בישראל היום, שעוסק בהמשך לסערה שהתעוררה כאן השבוע על יונתן גפן, כמובן אחר כך באו הדברים של גידי גוב, והדברים שהוא אמר על המבטא של שר הביטחון ליברמן, ואתה אומר היום, או כותב היום ליתר דיוק, שהנאום הזה של גידי גוב, נאום המבטא הרוסי, הוא מבחינתך שווה ערך לנאום הצ'חצ'חים של דודו טופז בזמנו. בהחלט. כשראיתי או שמעתי את הדברים של גידי גוף, חשבתי על נאום הצ'חצ'חים, מכיוון שברגע שמסתיימים הנימוקים אצל השמאל בישראל, מתחילים הגידופים. במקרה הזה, הרי אפשר לתקוף את העמדה של שר הביטחון, זה לגיטימי, בוודאי לגיטימי במדינה דמוקרטית, אבל כשכדי להוכיח את הטענה שלך, אתה הולך אל המבטא, או מנסה להרער, כאילו הוא לא מספיק זמן בארץ. במקרה של ליברמן, רוב חייו הוא כאן, בוודאי כל חייו הבוגרים. אתה יכול לא להסכים אותו, אתה יכול לתקוף את עמדתו, אבל כשאתה מגיע למבטא, סימן שאין לך מה להגיד לצורך העניין, לגוף העניין. ולכן במקרה הזה גידי גוף פשוט חשף את תורבתו של השמאל. במקרה הזה הוא, לדעתי הוא גם חשף את החשש הגדול של השמאל מהשינויים הדמוגרפיים שיש בישראל. היום בישראל יש רוב ברור למחנה הלאומי. הרוב הזה מתעצם בכל יום, כל עולה חדש שהוא יורד מן המטוס בבן גוריון, בין אם הוא הגיע מצרפת או מאוקראינה או מרוסיה, הוא מחזק את המחנה הלאומי. דעותיו של גידי גוף נשארות סליחה במיעוט, ולכן מכאן הפאניקה. והדברים שלך, אריאל, בעצם משקפים אלבון מאוד גדול שאנחנו עדים לו בימה שתיים האחרונות בקרב עולי ברית המועצות לשעבר לאמירה הזאת. הם לא ממש סולחים, לא ממש מקבלים את הסליחה הזו שכתב ליתר דיוק גידי גוף. אגב, אנחנו גם שומעים על פניות רבות למוקד של בזק, שגוף הוא הפרזנט שלהם שמבקשים להתנתק, וניסיונות שכנוע מאוד מאוד ארוכים שם. כלומר, בנקודה הזו אנחנו רואים כאן חיבור מאוד גדול, כמו שאמרת, לשני כוחות אלקטורליים מאוד גדולים של הימין, גם העולים מברית המועצות וגם העולים הוותיקים שיש בישראל. בוודאי, במקרה הזה יש דמיון מאוד מאוד גדול בין הרגשות של שני חלקי העם האלה, מכיוון שהם פעלו היטב כדי להשתלב, עשו כל מה שנדרש, למדו את השפה שלפעמים הייתה לא פשוטה, שרתו בצבא, עשו את הכל. אבל כל הזמן יש מי שדוחה אותם. ועדיין, נכון, ועדיין יש כוחות שדוחים אותם. אגב, דוחים אותם לא בגלל המבטא. צריך להגיד את האמת, במקרה הזה דוחים אותם מכיוון שההשקפות המדיניות, השקפות לגבי עתיד ישראל, שונות לעומת ההשקפות של אותה אליט תרבותית קטנה, שלא מסוגלת לקלוט, כי בסופו של דבר במדינה דמוקרטית, דעת הרוב היא זאת שתקבע, ולא המבטא. אריאל בולשטיין, ישראל היום, תודה רבה שבאת אלינו הלילה. תודה רבה.